היי שלום, ברוכים הבאים לערוץ שלי ביוטיוב, אני אבי. אני אגיד לכם את האמת, אני מנסה הרבה זמן לעשות סרטון שעונה על מה זה סכין הישרדות. ובכל פעם שאני מתחיל לדבר או מתחיל לעשות איזה משהו, אז או טלפון או משהו כזה ומשגעים אותי. אני אנסה לעשות את הסרטון הזה ממש קצר, והכי חשוב שייתן מענה לכל אלה ששואלים מה זה סכין הישרדות. קודם כל, סכין הישרדות אמורה להיות בין 10 ל-13 סנטימטר להב. זה דבר אחד, והדבר השני חשוב מאוד, שהיא תהיה פול טנק. זאת תנאי לסכין מבחינתי, אוקיי? רק מבחינתי, כתנאי להיות סכין הישרדות. מעבר לזה, כל אחד זה לפי ההרגשה שלו. עכשיו, ככה, יש לי פה שני סכינים, אחד שהיא לא פול טנק, הטנק שלה עד לכאן, זה בום כזאת שמחזיקה את הלהב, ומבחינתי הסכין הזאת לא יכולה להיות סכין הישרדות, אף על פי שהיא 10 סנטימטר. אבל יש לה את האופציה לשים פה דברים הישרדותיים, כמו צמר גפן וכמו דברי דייג או דברים כאלה. מה שכן, הסכין הזאת יכולה מבחינתי להיות כעזרה בהישרדות, לא סכין הישרדות. אני לא יכול לעשות איתה שום דבר בהישרדות שהיא באמזונס לדוגמה, או ביערות. אני כן יכול להשתמש איתה בים, אבל אם אני הולך לטיול ואני חוצה יערות, הסכין הזאת, את המקסימום אני אוכל להיעזר בה, זה לחתוך סלט, ואם אני צריך לצוד, אז כן, אני יכול לצוד איתה, לצוד את המזון שלי, והיא תשמש לי ככלי עזר לחיתוך המזון. אמנם מעבר לזה יש לי את המורה 546, שהיא כן עונה על הקטגוריה של 10 סנטימטר, וכן עונה על הפול טנק, אבל היא סכין כל כך קלה, שמאוד קשה לעבוד איתה מבחינה של קיצוץ וגיזום. לכן היא גם סכין שיכולה בהחלט להיות בושקאפט, סכין לגילוף, או להוציא חתיכות כאלה מחתיכות עץ, ואז בהחלט יכולה לתת לי איזשהו ערך מוסף לעוד סכין. היא סכין בושקאפט פרופר, ולא מעט, אוקיי? יש לי את הסכין ה-F1, שהיא סכין שעונה באמת על סכין, סליחה, הטלפון, שעונה על סכין בושקאפט, שהיא עונה על סכין בושקאפט, סכין הישרדות, פול טנק, 10 סנטימטר להב. היא גם בנויה בצורה של V, וברגע שאני מכניס אותה לתוך להב, לתוך עץ, אני יכול לבקע את העץ לשניים, קצת בפחות כוח, ואז יש לי את האפשרות קלה יותר לעבוד. אבל מה שכן, אם אני אצטרך לקצוץ איתה עץ, מכיוון והיא קלה, אז אני אצטרך לעבוד יותר קשה. ולכן, זאת אחת הסכינים שעונה על קטגוריות של הישרדות, ובגלל שהיא קטנה, כן הייתי נושא אותה איתי לאמזונס אפילו, והייתי מאוד שמח שהיא תהיה איתי. אחת הסכינים
מבחינתי, סכיני ההישרדות המדהימות ביותר שיש, והייתי לוקח אותה איתי בהחלט לכל טיול, לכל בוש קרב ולכל מצב הישרדות. זה הסכין הקונדור רודן. עכשיו, הייתה שאלה ואמרו, מה, קונדור רודן? היא אהבה, היא גדולה, היא מסיבית, היא בלתי אפשרית לעבוד איתה, היא לא מסוגלת לגלף. חבר'ה, סכין הישרדות לא אמורה לגלף. למה? כי אני לא הולך לעשות איתה, תסלחו לי על ההשוואה, אבל אני לא הולך לעשות מהחתיכת עץ הזאת ברבס שישחה לי במים כאיזה בובה כזאת. או עכשיו אני אשב ואני אעשה איתה, אעשה עם החתיכת עץ הזאת כף כדי שאני אוכל לאכול. ייקח לי הרבה זמן עד שאני אגלף, עד שאני אחתוך, עד שאני אעשה. סכין הישרדות לא בנויה לגלף איתה. אני אמור, כאשר כשאני צד, הסכין שלי אמורה לעזור לי בחיתוך הבשר כדי להזין את הגוף שלי. כאשר אני צריך לבנות מחסה, אני צריך שהסכין שלי תיתן לי את המענה ליצור מחסה. איך אני יוצר מחסה? כמובן, גוזם עץ, פתיחת ענף או משהו כזה, שם אותו מעל הראש, על זה אני צריך לגזום עוד כמה ענפים גדולים שיחסו אותי. אז הסכין הזאת בהחלט יכולה לעשות את הדבר הזה. היא פול טנק, 12 סנטימטר, 11.5 סנטימטר שלה עונה, עומד על הקטגוריה. עכשיו, היא יכולה לקצוץ, היא יכולה לבקע, היא יכולה גם לגלף. אוקיי? וכשהראיתי לכם שהיא יכולה לגלף, אז כי למה הראיתי לכם שהיא יכולה לגלף? כי באחת השאלות אמרו, הסכין שלי לא יכולה, יש לי את אותו סכין, אבל היא לא יכולה לגלף. חשוב מאוד, קודם כל, מי שקנה את הסכין הזאת, והוא לא השחיז אותה לאחר שהוא קנה אותה. כל סכין אצלי שנכנסת אליי הביתה, לאחר שקניתי אותה, אני בודק את החדות שלה. ולאחר בדיקת חדות, שאם וקשה להניח את דעתי שהיא חדה דייה, אז מה שאני עושה, אני לוקח את האבנים משחזת שלי ומשחיז אותם עד לרמה כזאת שמתאימה לי, שאני רואה את זה המצב כזה. אוקיי? ברגע שאני רואה שזה מסביר את דעתי שעליו מספיק חד, רק אז אני אומר, הסכין הזאת חדה. וכשאני יכול להגיע למצב שאני יכול לגלף, אני יכול להגיע למצב כזה בשביל לעשות שקע עוצר, או שאני יכול לקחת חבל ולחתוך אותו, או חתיכת גומי שאני יכול לעשות בקלות. תאמינו לי שלא, אני אראה לכם עוד הפעם את זה אפילו מקרוב, גומייה. אני לא עושה הרבה עבודה, הנה חתכי. אני ברגע שהיא עושה את הדברים האלה, זאת אומרת שהיא חדה. הדבר הבא שמאוד חשוב, כאשר קונים סכין, חשוב מאוד שהיד תהיה מתאימה לידית, ועוד יותר חשוב שהיד תהיה מתאימה גם ללהב. שאני יכול לפחות לאחוז מעל חצי של להב
מעל חצי, מעל גב הנהב, יכול לאחוז מעל החצי. כך שאם אני אצטרך עכשיו לגלף, יהיה לי הרבה יותר קל, והיד שלי לא תתעייף. אם ובמידה אני הגעתי למצב שאני לא מבסוט מהסכין שלי, זה אומר שאני לא קניתי את הסכין הטובה. כי היד שלי לא מתאימה לסכין. אם היד שלי לא מתאימה לסכין, אני חושב שאני לא אקנה אותה. אני בטוח שאני לא אקנה אותה. כי יש לי איזה סברה כזאת, שאני מגיע למקום מסוים. דוגמה, אם אני רוכב על אופניים ויש מה שנקרא דאוניל, קרוס קאנטרי ופרי רייד, ואני מתאים לקרוס קאנטרי ואני אלך לעשות דאוניל, סביר מאוד להניח שאני אתרסק ואני אפצע, אז אני לא אעשה את זה. אם אני הולך לקנות סכין שהיד שלי לא מתאימה לה, היא קטנה יחסית, ואני לא מצליח לאחוז את הסכין חצי לפחות כמחצית מהלב, אני בעצם לא מצליח לעשות את התנועה היפה והמסודרת הזאת כדי לחתוך את החלק הזה. ואז אני מתעייף, אז אני אומר, הסכין לא טובה. אין דבר כזה סכין לא טובה. יש כזה בן אדם שלא מתאים. אז זוהי דעתי על בחירת סכין. ואם אני אומר שהסכין הזו, קונדור אדם, היא סכין, מבחינתי סכין הישרדות, זה אחרי שאני בדקתי אותה ואני גיליתי שהיא באמת, אז עברה את הכל. טוב, תודה שצפיתם ולהתראות. ביי.